אוניברסיטת ייל, כל האזור פה. הרבה סטודנטים מסתובבים, הרבה סינים, סינים תלמידים הכי טובים בארצות הברית. מבנים פה של האוניברסיטה, מגורים. עכשיו לילה, לא רואים כל כך טוב, יש פה פארק. Ice hockey. Animals. משחק הוקי. רואים, זה החבר'ה של ייל. זה התלמידים, חבר'ה שסוחרים ממכם באוניברסיטת ייל. המון המון חבר'ה צעירים שלומדים פה באוניברסיטה. כל האורות הכחולים האלה שאתם רואים, אם אתם יכולים לראות את זה, זה עמדות שבמידה ותלמיד מסתבך, רוצה לקרוא למשטרה, הולך לעמדה הכחולה הזאת, לוחץ על כפתור והמשטרה מגיעה, בשביל לשמור פה על על הביטחון. הנה ליפט, אובר, רואים הכל פה, הכל פה סביב הסטודנטים. אני הולך לראות עכשיו שלושה נכסים פה באזור שהם מושכרים לסטודנטים.